לגשת. טוב, זה אמור להיות. מה זה כאילו? נכון, ראיתי. אני טוב שניסו את זה לפה, נפלתי לזה, אחלה החזיר. היי, אני רב כולם ישנים, הם אומרים שאני מוזרה, אני אומרת שהם רגל, חגורה בלילה, כל הלילה, אני מקווה מאוד שלא, היום בתוכנית חדשה במקום הדמפלינג, איך לא אומרים את זה, דמפלינג נראה לי, לא בתוכנית חדשה. לא שמתם לב, גם שפת התמונה הזאת, הכל יפה. אני מאוד אוהבת את המקום הזה. לא ממש לא. אבל ממש רק. חכמה הרבה זמן אבל